עוד אחד? שתיים. גם אתה? אנחנו מטען על הדלת. כן. רוצצנו את הדלת. ברגע שאני נכנס פנימה, אני רואה שני מחבלים רצים לתוך החדר. אנחנו ביום של שמחה שמעולה בעצב. שמחה על השחרור של חטופנו ועצב על... רואה אתכם שמים את המטען. וכעבור שניות, אני שומע, החטופים בידינו. עוד דבר, אתם יודעים, בימים האלה שמדברים על עסקה ויש כאלה שרוצים. עם הניסיון המבצעי המוכח, הכי גבוה שיש, כל מילה פה מיות. יש לנו משהו קטן לתת לכם, זה מפת הקרב של כוחות משמר.